שלום יניב. שלום גיא. מתי התחלת להתעניין בדמיון מודרך? לפני כ6 שנים בערך. מה הוביל אותך לזה? מה שהוביל אותי לזה זה שאני מאוד רציתי להתעסק במשהו שאני אוהב ונותן ערך לאנשים. מה גרם לך לאהוב את זה? פעם אחת שפה היה איזה שיעור של מדיטציה ודימון מודח, אז כשהתנסיתי בפעם הראשונה נחשפתי לזה, מאוד אהבתי את זה, ואמרתי לעצמי שאני רוצה להעביר את זה הלאה שעוד אנשים ייהנו מזה. אוקיי, תודה רבה.